שאם אי אפשר להציל את הכל, יש להציל חלק. אז כיצד להתייחס לרפורמים שמקרבים יהודים ליהדות? תשובה א', הם לא מקרבים. האחוז הכי גדול שניסו את הרובד בארצות הברית זה הרפורמים, 50%. זאת אומרת, הכמות שלהם יורדת כל דור ב-50%. כלומר, דור ראשון 1,500, 250, 25 וזה וזה, הולכים ומתמעטים. רבנים באמריקה הפסיקו להילחם נגדם, חבל על הזמן. הרי הם מכלים את עצמם על ידי נישואי תערובת. אז בלב כבד הם מעדיפים לעסוק בדברים אחרים. הרפורמים לא רואים בעיה בנישואי תערובת, הרי כולם בני אדם. חתונה, פה כומר, פה רב רפורמי. ברכה הראשונה מכובד הכומר דון בזיליו. ברכה השנייה מכובד הרב וזה. זה אסון עולמי קורע לב. ב', השיטה שלהם זה לא יהדות. זה פולקלור, תרבות שדומה ליהדות. כאשר התחילה ההתעוררות של שיבת ציון, הם התנגדו בכל תוקף. הרי הם אזרחי גרמניה. מה יש לכם, מה יש להם לעשות עם ארץ ישראל? לחמו בכל תוקף. אחרי השואה, כמובן הפסיקו להיות אזרחים נאמנים של אמריקה, של גרמניה, עברו לאמריקה. אבל הם אמריקאים, לכל דבר. בזמן השואה, הייתה בקשה להפגיז פסי הרכבות לאושוויץ. היה בסיס צבאי עם ייצור צבאי חשוב לגרמנים, 5 דקות טיסה משם, והאמריקאים היו מפגיזים כל הזמן. אז אמרנו, בבקשה, טיסה 5 דקות, תפגיזו פסי הרכבות. קוראים לזה המושג טיסה אחת עבורנו. האמריקאים סירבו, זה לא השתלב בתוכניות שלהם. ראש התנועה הרפורמית, שהיה מיודד עם נשיא ארצות הברית, הלך אליו ודיבר עם ליבו. נשיא ארצות הברית סירב, אז הוא יצא החוצה. לא עבר שולחנות וכלום, אמר, Before everything, I am American. לפני הכל, אני אמריקאי. עכשיו, לימוד תורה שלהם, זה לא לימוד תורה שלנו. זה נרטיב, טקסט מכונן. ומעשה, שהזמינו אותי כשהייתי בקיבוץ שכן, השומר הצעיר, לדבר מה זה יהדות. בבקשה. הגעתי, ראיתי שזה מלכודת. הביאו שני רבנים רפורמים, ואני, מה, דו-שיח, זה פאנל, וזה. טוב, הייתי יודע, לא הייתי בא, אבל כבר שם נראה לי. אמרתי, דברו ראשונים, כי אתם המרובים. מסע מאוד חן ביניהם, לא ידעו שזה מה שאליהו הנביא אמר ונביא הבעל. אז הם הסבירו שהיהדות זה ערכים. ערכים, ערכים חשובים, ערכים כאלה, ערכים, ערכים, ערכים. קודם הם אמרו שהתורה זה לא רע, אבל זה פרימיטיבי. למשל, משה רבינו חשב
שצריך לבנות בית לאל. בדיחה. אמרתי לו, זה יותר חמור מזה. אין שם שירותים בבית הזה. טוב, הסברו שהיהדות זה ערכים, ערכים, ערכים. אמרתי, אז, מי שלא מקיים את הערכים, ערכים שלכם, הוא לא יהודי. לא. שמעתם החבר'ה? מה הם אומרים עליכם? היה מאוד לא נעים, אבל אחרי שהוא העליב את משה רבינו, אמר, לא, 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 זה לא מה שאמרנו. אז מה אמרתם? אמרנו שהיהדות זה ערכים, כן. ומי שאין לו ערכים האלה, היהודי או לא? לא. שמעתם החבר'ה מה הם אומרים עליכם? אחר כך הסברתי מה זה סגולת ישראל, ריבונו של עולם, וזה וזה. בסוף אחד אומר, תראו, הוא, אני אומר דברים מעניינים, אפשר להסכים, לא להסכים. אבל מה אתם אומרים? אתם אומרים בתורה, קחו מה שאתם רוצים, תזרקו מה שאתם לא רוצים. זה חשבנו על זה לפניכם, לא צריכים אתכם שלום. הרגו. כלומר, זה איזה פולקלור, לוקחים מה שרוצים, זורקים, לוקחים מכל מקום. ולכן זה לא פלא שיש התבוללות כל כך גדולה. כי סך הכל, אנשים אוהבים להתחתן. הזכרתי בדיוק הבוקר, מדינת ניו יורק, 56% נישואי תערובת. נוער אמריקאי, 75% לא אכפת לו להתחתן עם גוי. מה אכפת? לבן אדם נחמד וזה וזה. הבדל 20%, זה בגלל פעילות גדולה, שותפות, בנים יהודים, בנות יהודיות, לקשר וכו' וכו'. הקיצור, הרפורמים זה לא עסק גדול. שכחתי. העיתון הכי חשוב בארצות הברית, ניו יורק טיימס, הבעלים היו יהודים. התחננו, תכתבו מה קורה בשואה. לא. לפעמים באמצע ריבוע קטן, 10,000 יהודים. כי זה לא, זה לא אין, זה לא מעניין, זה לא... טוב, שיהיו בריאים, השם ירחם עליהם. חילוני, ברור, הוא חילוני, הוא לא מאמין בתורה, יש דברים שהוא מקבל, דברים הוא לא מקבל, הכל ברור. זה לא חלופה, אבל הרפורמים זה חלופה. הם טוענים שזה היהדות האמיתית. משל המדע ברדומה, אמרו הרבנים האמריקאים, יש אדם, הוא גונב כסף מהבנק. חמור מאוד. אבל יש אדם, הוא מדפיס שטרות מזויפים. למיליונים, למיליארדים, זה הרבה יותר חמור, לנרוך. הוא עלול לשבש את כל הכלכלה. הגרמנים, כדי למוטט את הכלכלה, האמריקאית והאנגלית הדפיסו דולרים ולירות סטרלינג כדי לגרום של משבר. אז יש הבדל. מי שגונב, חמור מאוד. מדפיס שטרים מזויפים, זה בלעלה נגיע. אני רוצה לשאול. אני רוצה להגיד שאלה, מאשר מה? לראות שאלה, מאשר שתמשיכו כל הזמן לחתוך? עדיף שמה יעשו? אני שואל אם יש צד שעדיף שיתבוללו, אני חושב שימשיכו לחתוך כל הזמן. האם עדיף להתבולל או לחתוך? מה זה עדיף לחתוך? יהודי חוטא, הוא יהודי. ישראל אף על פי שחטא, ישראל. אבל אם הוא מתבולל, הוא נגמר, הוא נמחק. אם הוא חוטא, זה מוסיף עבירות למאזן של עם ישראל, אם הוא גוי. אתה אומר, אם הוא גוי, הוא לא מזיק לנו. אם הוא חוטא, הוא מחטיא את הרבים. לא, יהודי, ישראל אף על פי שחטא, ישראל. אז הוא יהודי, אוהב את עם ישראל, עוזר לעם ישראל, הולך לצבא בעם ישראל, נותן כסף לעם ישראל, וכולו. אבל אם הוא נעשה גוי, נגמר. זה קורה. 10 שבטים. זה לא הרבה, אבל זה הרבה. טוב. שאלות, הילדות, בכיתה ח', אני כבר זוכר. האם יש דבר כזה
עבודת הניגון. אם כן, במה זה יוצא לפועל מימין? ודאי יש עבודת הניגון. הלווים ואת המקדש מנגנים. מתי דיברנו על הלווים? שבת. לא, על השבת. כן, כן, שבת. זמירות היו לחוקיך. הלווים הם מנגנים. כן, אבל הם גבים גם סוחבים. עובדים, עשו עם עבודה מאוד קשה. עבודה קשה, ומנגדים. אין ראייה. אם כן, זו התשובה. בבית המקדש עושים עבודה קשה ומנגדים, אנחנו לא בבית המקדש. עדיין עושים עבודה קשה, אבל אין עבודת הניגון. לא נפסק דבר כזה, לא בגמרא, לא ברמב״ם, לא בשולחן ערוך, לא קיצור שולחן ערוך, לא משנה ברורה. אין עבודת הניגון. תיאורטית זה קיים, אבל מי יודע? הגר"א היה בקיא בסוד הניגון. טוב, אנחנו לא הגר"א. ודאי שיש. אין לנו בימינו. אבל יש מוזיקה שהיא תופסת את הלב. כן, סיפרתי לכם. על אחד אמר לי, יש לי מוזיקת נשמה, השמעתי לו, הראיתי לו שזה הצבא האדום שמנגן. רק הוא אמר לו, עם המילים, השמעתי לו, אדון עולם אשר מלך וזה, הראיתי לו שזה מקהלה של הצבא האדום, קוזאקים, לא באמת. שזה עבודת הניגון, שגויים מנגנים. בסדר. מתפללים, ודאי, מנגינה, שרים זמירות, מנגינה. אגב, מה שכתוב בשולחן ערוך, שבשבת נוהגים זמירות, הוא מתכוון שבתפילה מזמרים. הוא לא מדבר שם על זמירות בסעודה, אבל גם זמירות בסעודה זה בסדר. אבל זה תלוי במילים. ברבורים, מוסה ודגים. זה שבת? זה שבת, ברבורים, מוסה ודגים? נו באמת. אין איסור לאכול ברבורים, מוסה ודגים. אבל השיר על זה? מה זה? אוכל. הקיצור, יש עבודת התפילה. אם המנגינה עוזרת לך להתפלל, מעולה. אם לא, לא. במציאות זה עוזר. זה מפריע. אם הוא שר, הוא לא שם לב למילים. מחקרים בדוקים. גם אצלנו וגם אצל הנוצרים. להבדיל. יש אנשים הולכים לכנסיית בית לחם, כנסיית המשהו, לטקס הפסחה, כמו פסח, שמנגנים מאוד יפה, לא הייתי. הולכים שם יהודים. אתאיסטים. מתענגים מהמוזיקה. אבל מה זה קשור לעבודת השם? זה סתם נוצרים שמנגנים. מה זאת אומרת? אלא להיות נוצרים זה לא מפליא אותנו. הם לא אוהבים את המצוות, הם אוהבים ליהנות. לנגן זה מהנה מאוד, במיוחד יש שם עוגב. לא יודע אם ראיתם כבר עוגב. 50 מטר גובה, זה לא כזה אורגנית. אני לא ראיתי. אבל בבית הספר, בבית הכנסת המרכזי של הרב הראשי, בעיר הבירה פריז, היה עוגב. למה? לא יודע למה. יום אחד, בני עקיבא השתלטו על הבניין, משטרה, הכל אמרו, אנחנו לא נצא מפה, עד שיוציא את העוגב, יוציא את העוגב. התנחלות בלתי חוקית של בני עקיבא. אני לא הייתי שם, אחרי שעליתי לארץ, אבל הם הבינו עניין. לכן, אין עבודה כזאת, הגאון מווילנה כן, זה כתוב בהקדמת ספר, שכחתי שמו, של רבי, שכחתי שמו.
על מצוות להיות בארץ. מפיית השולחן של רבי רבי ישראל משקלוב, שהוא היה בקי בחוכמת הניגון, בסדר. והוא חיבר, והוא עשה לי תיקון נפלא בכינור שלי, בסדר. אנחנו לא הגאון מווילנה, אנחנו לא יודעים. המהר"ל מאוד הצטער מהמנגינות שכולם חיקוי של גויים. מנגינות חסידיות, זה רוסי. מנגינות בגרמניה, זה שטראוס. מנגינות בצפון אפריקה, זה מקאמים של ברברים. מה זה, זה עבודת הניגון, ברברים? אבל זה נעים. בסדר. שיהיה. אז המהר"ל מאוד הצטער, התגלו לו בחלום מנגינות הלווים. אז יום אחד, מה היה? החזן הראשי בבית הכנסת, פינת המלך ג'ורג', פינת... יש שם בית... ישורון. לא. לא, איפה שפעם הייתה הרבנות הראשית. מה? הוא אחד שלמה. אחד שלמה, הוא בא, אמר שבפראג, לכבוד המהר"ל, יום השנה, עושים חגיגה, ביקשו ממני לכתוב שיר מהר"ל. בסדר. אתה מכיר שירים שכתב המהר"ל? הוא לא כתב שירים. אבל בספר נצר ישראל יש שני מקומות מאוד מרגשים, שאומר ליהודים, אל תשברו מהגלות, זה יסתדר. הראיתי לו, מאוד התרגש. אמרתי לו, יש מנגינה שהמהר"ל קיבל בחלום. אמר, תביא לי. אני יודע, אין לי, אבל זה מובא בספר הניגונים של חב"ד. שאלתי חזן גדול, אתה יודע איפה זה בספר? לא. ושאל את החזן הכי גדול בארץ, לא יודע. שאלתי שכן חבדניק בן 19, תוך 10 דקות הביא לי מספר זה, העברתי לו. אני לא יודע אם הוא שר זה, לא שר זה, לא מעניין. 4 בבות, נכון, גם אומרים שזה יוכל, בקיצור. שיהיו בריאים. סיכום, ניגון זה הנאה. מותר ליהנות, הנאות כשרות. רמב״ם, איגרת לחכמי ארם צובע, רק מנגינה שמעוררת רגשות עדינים. אבל לא מנגינה שמעוררת רגשות אלימים וזה וכו'. רגשות עדינים. אפשר. איגרת לארם צובע, חכמי ארם צובע, אפשר למצוא. הקיצור, שיבנה בית המקדש, יהיה עבודת הניגון שם, שאנחנו לא יודעים איך זה בדיוק. וגם דוד, מנגן, ואחי כן נגן המנגן, ותהיה לברוך השם. בסדר, נכון. אבל תלוי איזה ניגונים. פשוט כרך של רומי היה מתגנב לכנסייה הנוצרית, מקשיב למנגינות ומכניס אותם לתפילה. אמרו לו, מה אתה עושה את זה? כי זה המנגינות באופנה שתופסות את הלב. אבל כל גדולי ישראל חלקו עליו. עבודה זרה, אתה מביא משם וזה. אסור. אסור ליהנות מעבודה זרה. אלא אם כן, אף אחד לא יודע. אני מכיר מנגינות נוצריות בתפילה. אשאיר לכם אחת. מנגינה כנסייתית. מעוזו ישועתי. זה מנגינה כנסייתית. אבל אף אחד לא יודע. שילכו לזלזל, לא מעניין אותנו. אבל המקור הוא כנסייתי.
מי שלא מאמין יחפש ב... איך קוראים לזה? מה אוסור המקור. אבל לא להקשיב איך, איך מנגנים את זה בכנסייה. היו רוצים שיהיה עבודת השם בניגון, כי זה יותר קל מאשר לישא בכתף, או הרבה דברים כאלה. כן, מחפשים דברים, המצאות חדשות של עבודת השם. אבל ריבונו השם חשב על זה כבר. ואם הוא היה חושב שיש עבודת השם בניגון, היו הלכות, היה בשולחן ערוך. אין בשולחן ערוך. אבל זה מרגש. יום אחד באו אליי שני חסידי סאטמר. יש חסידי סאטמר, מבקרים אותי מדי פעם. הם חסידי סאטמר ציונים. אבל בסתר, אחרי תיארגו אותם. יש להם ספרים ציונים. הוא בא לישיבה, מסתכל בספרים שלי. זה אין לי. נכון, יצא לפני חודשיים חודשיים. הם אמרו לי, הרבי מסתמר אמר, שלהתרגש זה עבודה זרה. עד כדי כך. אמרתי להם, שהרבי מגור אמר, שיש אלפי הלכות תפילה. אין אפילו הלכה אחת להתרגש. אפילו הלכה אחת שחייבים להתרגש. כמובן, אני מתרגש, זה טוב מאוד, אבל אין הלכה כזו. ואין הלכה שחייבים שזה עבודת השם בניגון. אין. בבית המקדש, זה משהו אחר. או הנביאים, הכי מנגן המנגן, הרמב"ם כותב, מלכות יסוד התורה פרק זין, הנביאים יושבים, מנגנים, אבל שאלה, מה הם מנגנים? מה? איזה מנגינות? מנגינות שקיבלו בנבואה, לא יודע איזה מנגינות. אין לנו הקלטות של הנביאים. תפילה זה לא מהלב אבל? מה? תפילה זה לא מהלב? תפילה זה מהלב, תפילה זה עבודת השם שברגש. לב זה רגש. אבל אין הלכה שאתה חייב להתרגש. אלא אם אתה מתפלל באופן נורמלי, אז אתה מתרגש. ברור. אבל לא שאתה מתפלל בצורה כזאת שתתרגש. כי אדם אוהב להתרגש. ולהתרגש זה מאוד מרגש, להתרגש. בסדר, אין בעיה. סיפרתי. ילד שלי קטן, גיל 10, במרשם, במניין, ששרים כל תפילת ליל שבת מהתחלה לסוף. מישהו כבר שאל אותך מה פירוש 40 שנה עקוד בדור, ואומר עם תועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבוא אל מנוחתי, לא. סימן שלא התפללו פעם אחת בכוונה. אחרי תהיו שואלים אותך, איך אפשר להשאיר דבר כזה? החכמים כבר יקשו בגמרא, תרצו. אמרתי, אני כבר לא אומר, בסדר. הוא לא מקשיב למילים. הוא רק שר. זה עבודת השם. לכן יכול להיות אדם, הוא מתפלל. מתוך כך הוא מתרגש. טוב, עד כאן היום. בעזרת השם.